לקבל. לא לשבור ולהתפרק בשביל לנצח. ככה או ככה, ככה או ככה, באנו. משחק מסודר. זה הכי חשוב. משחק מסודר, נקרא אותם במתפרצות. על הפרושים, על הפרושים. טוב, לא משנה מה התוצאה, היה טוב היום. הלאה. יש קול במוחי שמכה על החש שעוד לא ארח ודאי תרחש ברידה מתפרעתי ובואו אחרי שאני נוסע אני יודע את לא תסיע אחריי אופי הקוסמת, טעות שלי משקר ואת לא תבלי הציע לי חלק ואת תעלי זה צפוי להשתלם נלחץ על ההדק ואז נעלם אני בורח, אני בורח אתי ברחי אני אחרי על הכל שלושה חדשים והגוף לא נרדם ראי איזה פלא הביטי בדם לא חורה, למעלה! להצטער והתעוררתי אני בוררתי את שארית כוחותיי לאלפי חלקים נשארתי להתעברה בשחור זה מה קרה זה קרה רק בחלום Just open your eyes and see that life is beautiful.